אחד הוא מספר המדינות מהירדן לים, שתיים מספר המדינות שיום אחד יהיו כאן, שלוש שנים וארבע חודשים הוא הזמן שנתתי לצהל, לא הייתי בקבע, הייתי בנחל. 5 שקלים עולה נסיעה באוטובוס עירוני, בעצם 4.90, אבל עד שהדיסק יצא נותרו עוד כמה חודשים. הייתי בן 6 כשסדאט בא לארץ, בן 7 כשהם חתמו על ההסכמים, 8 הוא המספר של אורי מלמיליאן שהוא בלי שום ספק גיבור ילדותי, 9 פעמים הייתי קרוב מדי לפיגוע לפחות נכון לעכשיו, 10 התשובה הכי ישראלית לשאלה מה המצב. גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים. אשתי בת 27, אני בן 30, מתקרב מאוד הרגע בו נרצה לבלעדים, אבל נרצה גם שיגיע להם הכל, אוכל, בגדים, כדורגל, משחקים. את מנכ"ל בנק הפועלים זה לא מטריד כי הוא מביא הביתה כל יום 29,816 שקלים כל יום? חלקו את זה ב-2, ב-5, ב-10, וזו עדיין משכורת חודשית יפה להיום. יסכימו איתי אלפי מפוטרי מפעלי הטקסטיל בישובי הדרום. הצמיחה בישראל ב-2001 הייתה מינוס 0.6%. אנשים שעד אתמול הייתה להם עבודה רואים עגבניה בפח וחושבים איזה בזבוז. מצב המשק הישראלי הוא החמור ביותר ב-48 השנים האחרונות. 48? מוכר לי המספר הזה, ואיפה לעזור? חברות סלולר מתחרות על האוזן של 75% מהישראלים. מנכ"ל סלקום הולך לבנק פעם בחודש, מפקיד משכורת 674,000 שקלים. יש 250,000 מובטלים, 36,000 מהם נוספו השנה. כנראה שאלי לוזון צודק כשהוא שר. גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסוק במספרים 24-7-12 חודשים. סייפנים מציעים 10 שקלים, דיסק שעבדנו עליו 4 שנים, הדולר עלה בעשרות אגורות, תוך 3 שבועות הזניק את שכר הדירה למאות אלפי אנשים. בכיס אין מספיק לספרי לימוד וטיטולים, מה עשתה הממשלה בתגובה? קיצצה 12% מקצבאות הילדים. בממוצע פחות ממה שגבר באותה עבודה היה מביא, ואני לא נביא, אבל בין 500 ל-600 איש ימותו השנה בכביש. אדוני, כבוד שר התחבורה, איך הנתון הזה גורם לך להרגיש? ועדיין המספר הכי גדול עד היום, שמגלם את התקווה אבל ממחיש את האסון, זה שכשאומרים אותו, כל אדם שפוי עובר לדום הוא 6 מיליון. גם אני כמו כל היהודים מעסיק במספרים 24-7-12 חודשים, גם אני כמו כל היהודים מעסיק במספרים 24-7-12 חודשים.